שלום לכולכם, מגרינבוקס ישראל. אנחנו רוצים להראות לכם איך להחליף שרשרת למסור 80 גובה פרו. אנחנו פותחים את המכסה. על המכסה, מתחת למכסה מצויר לנו בעצם כיוון השרשרת. אנחנו מניחים את השרשרת על עליו, מוודאים שבאמת היא הולכת על כל המוביל. מסדרים את הפין כך שאנחנו נראה אותו וישב בתוך החור. סוגרים את המכסה ומהדקים אותו בעדינות, כדי שנוכל קודם לתת את המתיחה של השרשרת. עכשיו אנחנו בעצם מותחים את השרשרת לכיוון הנכון, וסוגרים את המכסה בחזרה. כמובן חשוב לא לשכוח, לפני שעובדים עם המסור, תמיד חייב למלות שמן במכל. יש לנו שמן במכל, סיימנו, אפשר להתחיל לעבוד. שיהיה לכם עבודה נעימה.